ההמצאות והפטנטים בהגשת אלי דראי, מנהל פיתוח במרכז הישראלי לממצאים בשיטת שניידר ברמת גן. יש לך עוד פטנט בשלוף? יש לי עוד פטנט בשלוף, בחור בשם שחר עטיה. הוא המציא מין, הרי תמיד שאתה שוטף את הבית, אם אתה שוטף, אני לא יודע, אודי, עוד לא התקנת אותי לגבי זה, אבל אתה מחליף גלגל, אולי אתה גם שוטף. הוא המציא מין, שאתה רוצה בסוף לנקר את המים לתוך העיגול הזה של הג'ורה, כן. אז תמיד אתה זורק, 20% נכנס, 80% המשיך הלאה. אז הוא המציא מין יאה כזה, שתופס את המים, ובעצם מכניס את הכל לתוך העיגול הזה. איך, מה, הוא מתעגל לתוך הזה? יש לו פייה מלמטה בגודל של החור, ואתה מכניס את זה, ויש לו מין כנפיים כאלה שמקבלות את המים ומרכזות את זה. זה כמו שאם למדת פיזיקה פעם. מה קרה לך? קרניים שהולכות לצדדים, הן מתנקזות אחר כך למרכז. זה מה שקורה גם לזרם של מים. הבנתי, אז אתה אומר למעשה המגף גורף, ואז נכנס לאיזה נקודה מסוימת שהיא בדיוק בגודל של הג'ורה. כן, אתה תוקע את היאה הזה, היאה עם חור בעצם, אתה תוקע אותו בתוך החור של הג'ורה, וכשאתה גורף את המים עם המגב, עם המגב אומרים אגב, כשאתה גורף את המים עם המגב, אז המים מתנקזים לתוך החור, והם לא ממשיכים... רגע, אבל למה הגודל של היאה הזה? אז עדיין בורחים ממנו לצדדים. לא, יש לו כנפיים בערך של 40 סנטימטר, משהו כזה. יפה, תשמע, אפשר לעשות את זה גם במגרשי גולף. לא, זה מוצאים מעולה, נכון? אגב, אבל זה לא חוקי. אז מה אם זה לא חוקי? אנחנו ישראלים. אתה יודע מה, בוא נעשה תבנית כזאת שקופה. כן, שלא יראו, בצבע דשא. הנה, אתה רואה? כבר יש לך את ה-MP3 על הדלי, שבוע שעבר. נכון, אתה עשית איזה משהו, MP3 על דלי שבוע שעבר. נכון, נכון. והשבוע יש לך את זה לגולף השקוף. נו, תקבל אותי למכון. מה זה תקבל? אתה נראה לי הולך להיות המכון. יפה. טוב, אז תשמע, תתקשר אליי אחרי השידור. אנחנו רק נעשה את הפרוצדורה, אתה יודע, חשבוניות, למי להוציא, מה, מי, כל השאר אנחנו נסתדר אחרי זה. בסדר גמור, אני אפקסס לך כבר את הרווחים, כבר 20% אני שולח לך כבר. רגע, עוד לא התחלנו למכור. אתה כבר שולח לי את הרווחים, 20% מעכשיו זה כלום. זה מקדמה, עזוב, זה מקדמה, אבל זה אחרי השידור נדבר. אין בעיה. טוב אודי. אלי דראי, היה נחמד מאוד, אנחנו מקווה שגם בשבוע הבא תכין לנו איזה פטנט ככה לפנים. יש גם משהו חוץ מניקיונות? ועבודות קשות? יש פטנטים של סבבה? יש פטנטים של סבבה, כן. תראה, אני אגיד לך את האמת, אני לא יכול לדבר על הכל, אני מדבר רק על דברים שאני כבר הם תחילת שיווק, או שיש עליהם פטנטים. יש הרבה דברים מדהימים, חסויים, שאני עוד לא יכול לפתוח את הפה עליהם, אבל אני יכול להגיד שיש כנס של ממציאים ב-11/9 בתל אביב, ובהחלט כל מי ששומע לכל הים האדום מוזמן, ויהיו שם הרבה פטנטים מוצגים, כולל סרט שקשור לממציאים. אלי דראי, מנהל הפיתוח של מרכז לממצאים בשיטת שניידר, תודה רבה לך. אין ועד מה, תודה אודי. להתראות.